שלום, שמי שלום חיון, בקר במתנ"ס עולמות בפתח תקווה. נחשפנו היום להרצאה של ענת אביעד, נושא של סטנדאפ, הרצאות הנושא של סטנדאפ, לא מופע סטנדאפ, יותר הרצאות, ולמדתי ממנה בעיקר בשיעור הזה שמאוד מאוד, בהרצאה הזו, שמאוד מאוד החכים אותי לנושא של הגישה של ההרצאות, לנושא של הגישה להומור, איך לעשות הומור, איך לקבל הומור, איך לנתח את ההומור, איך לראות את היתרונות של ההומור, מה התפקיד המרכזי שלו בחיים שלנו, את כל היתרונות שאנחנו צריכים ללמוד לקבל הומור ולהעניק אותם לאחר. ואני מאוד מאוד שמח ונהניתי מההרצאה הזאת, הוסיפה לי, ותודה לענת. תודה רבה, תודה שלום. תודה לך, ענת. תודה רבה.